אצטדיון רמת גן, האכסניה של גמר גביע 53 מאז קום המדינה. הפועל אשקלון בהופעה היסטורית במעמד הזה. לפני שנתיים הייתה בחצי הגמר ולא הצליחה להגיע לגמר. הפועל תל אביב זהו הגמר ה-12. 6 פעמים בעבר היא ניצחה במשחק הגמר. בפעם האחרונה זה היה בעונה שעברה. ממלאת מקום הנשיא הגברת דליה איציק כבר ישובה כאן ביציע הכבוד, והיא תעניק את הגביע לקפטן המנצחת בתום המשחק הערב. אולי אחרי 90 דקות, אולי אחרי 120 דקות, אולי אחרי הכרעה בבעיטות מ-11 מטרים. אשקלון בתלבושת הכחולה פותרת במשחק. זהו גילי ורמוט, הטיה מצוין של ורמוט, והכדור שלו בחוץ. איום ראשון של הפועל תל אביב על השער של אשקלון אחרי המבצע היפה הזה של ורמוט. תשמע, גילי בתקופה מצוינת. אני חושב שהוא השחקן אולי הטוב ביותר של הפועל תל אביב בשבועות האחרונים. הוא פשוט במשחק האחרון במשחק הליגה נגד בית"ר ירושלים לא שותף בגלל פציעה, אבל היכולת שלו היא מאוד מאוד טובה בתקופה האחרונה. כדור הזה של דואני לא טוב. אומנגוע שולח את סנגוי. ניר נחום נכנס לרחבה, אקרואנטה חופשי, ניר נחום, וזה ברשת! איזו פתיחה סנסציונית לגמר הגביע. אשקלון ביתרון 1-0 מול הפועל תל אביב. 7 דקות מן הפתיחה, ניר נחום שם את הרשת, שם את הכדור הזה עמוק ברשת של אברבנאל. איזו פתיחה מפתיעה. רק ההתקפה השנייה של אשקלון, תראו איזה יופי של התקפה. סנגוי הארגנטיני מאתר שם את נחום בתוך הרחבה של הפועל תל אביב, אף אחד לא לוקח אותו. בום, לפינה, הכדור הזה בפנים. אשקלון 1, הפועל תל אביב 0. שער מושלם של אשקלון, איזה התקפה יפהפייה. אשר בדיר, דואני, פאס, ברדה, גם אמר מנצור ברחבה של אשקלון. הרחקה של חליס, זהו ורמוט עם עוד הגבהה אחת. ברדה חופשי, פרץ עודף. איך ברדה נשאר חשוף לחלוטין, ללא שמירה, הוא מקבל כדור, תראה מוורמוט, עוד פעם ורמוט, תסתכל, 5 מטר, אף שחקן לא שומר עליו. זהו זוהר, סנגוי חופשי שם, והכדור מגיע אליו, חליס ברחבה, סנגוי! אברבנאל בועט, איזו בעיטה אדירה. תשמע, הבחור הזה יש לו בעיטה, הוא בועט מכל טווח, בעיטות מסוכנות. זהו פאס, אומנגוע עליו, מוציא לו, ניר נחום, זו ההזדמנות של אשקלון לשני, צריך למסור את זה לסנגוי, נחום רוצה לבד! איזו טעות, איזו שטות. סנגוי, איזו כניסה מול אברבנאל, החוצה! לא יאמן מה אשקלון עושה להפועל תל אביב. הם פשוט מפרקים את הפועל תל אביב. איזה מסירה. זה כבר היה צריך להיות 3-0. כן, תראה איזה מסירה נהדרת. האדומים של הפועל תל אביב פותחים במחצית השנייה ותוקפים את השער שמימין. זהו דה ברונו. בינתיים הכדור מגיע לטועמן, טבי הולך שמאלה, כדור של טועמן למרכז, יוליץ' זה בחוץ. אקוארנטה בדיר איתו, אומנגוע, זהו נתחו, הכדור מגיע לוורמוט, וזה השוויון. 1-1, דה ברונו. סוף סוף האדומים צועלים הערב באצטדיון רמת גן. 67 דקות הפועל אשקלון החזיקה מעמד והוליכה 1-0 עד שבא המהלך הזה והוליד את השוויון. ועבור אשקלון עצם התיקו זה כבר הצלחה. והנה סיום 90 הדקות הראשונות, הגמר עדיין לא נגמר. שוויון 1, הפועל תל אביב מול הפועל אשקלון, מיד הערכה. וזהו נתחו, טועם החופשי בצד שמאל ונתחו רואה אותו, דה ברונו שם ונתחו שם ויוליץ' שם, פרץ, והכדור של יוליץ' בחוץ. איזו הזדמנות של הפועל תל אביב לשים את השני ברשת של אשקלון, אבל יוליץ' שולח את הכדור הזה גבוה מעל השער. והנה השריקה האחרונה של קהילן, שוויון 1 בתום 120 דקות. מאור זוהר
שהיה לו משחק נפלא הערב בקישור האחורי. זה מהכלל. אם הוא רואה את החמישי הוא הרבה יותר טוב ביותר. בוא ונראה. סואה! אברבנאל עוצר! אברבנאל עוצר! שוויון 4! זה עוד לא נגמר! זה עוד לא נגמר! האדומים מתפללים. כל אחד לאלוהיו, ופאס לוקח את הבעיטה מול פרץ. הגביע של הפועל תל אביב! שנה שנייה ברציפות הפועל תל אביב זוכה בגביע המדינה אחרי הניצחון הדרמטי הזה 5-4 בדו-קרב בבעיטות הכרעה מ-11 מטרים. האדומים צוהלים, בוכים משמחה, הם זוכים בגביע, אבל הערב הזה ייזכר כערב של הפועל אשקלון. ועכשיו ממלאת מקום הנשיא דליה איציק מעניקה את גביע המדינה לקפטן הפועל תל אביב יוסי אבוקסיס. הגביע של הפועל תל אביב, פעם שביעית, גביע המדינה אדום. חגיגה של זיקוקים, גם באצטדיון רמת גן. הכרוז מזמין את אוהדי הפועל תל אביב להמשיך את החגיגות עוד הלילה בגני יהושע.